Israeli forces began returning fire and pursuing Hezbollah. But the border area was also full of Israeli civilians, including children playing and farmers working in their fields. 12 ביולי זה היום הראשון של עונת קטיף. אני מגיע לפה ב-6 בבוקר עם פיני, ב-9 אני חוזר לבית. כשאני נכנס לבית, אז מהחלון של המטבח אני רואה שמפגיזים את נורית. הבן שלנו, פיני, התקשר ואמר לבעלי, אבא תבוא מהר, יורים עליי, יורים עליי. בעלי עם הפלאפון ביד רץ לעבר הרכב ואמר לו, אני בא, אל תזוז, אל תזוז. זה לקח אולי 2 דקות מהבית לפה. הסגר פגע פה, פה. הסגר פגע פה, ואז הטיל קפט איתה למעלה והזנב התפוצץ בפנים. ומהפיצוץ אני נפצעתי. כל הגוף שלי מראה רסיסים וזה לוהט. אני הולך, מחלץ את עצמי מפה בערך עד לסוף המטע, זה 100 מטר, וכשאני מסתכל אחורה אני רואה את הפצמ"רים נופלים מסביב לאוטו, ואני אומר רק שלא יקרה כלום לבן שלי. כל עולמי חרב באותו רגע. אני ראיתי אותו באמבולנס, כולו היה מלא דם, מכוסה בסדין, ואני ממש בדקתי אותו כל חתיכה. להראות נורא קשה לי להיזכר. כשאני ראיתי אותו אז הוא כל הזמן הוא אמר לי, אל תדאגי, לא קרה לי כלום, לא קרה לי כלום. אבל אני כל הזמן בדקתי אותו, כאילו את הרגליים ואת הידיים, והוא היה מלא דם. לא האמנתי, חשבתי אני לא יודעת, שבפציעה בבטן היו לו גזות על הבטן. ולא האמנתי שהוא יחיה אפילו. 3 weeks earlier, Hamas had infiltrated Israel near the Gaza Strip, killing 2 soldiers, wounding a 3rd, and abducting Gilad Shalit, a 19-year-old recruit. His whereabouts and condition were unknown. It put the entire country on edge. Everyone understood the need to prevent additional kidnappings. אנחנו מגיעים פנימה ממש לפני המוצב. מצטרף אלינו טנק, הוא מצטרף אלינו ועובר אותנו קצת אחרי זה פתאום יש פיצוץ אדיר, ענק, משהו ממש גדול. אנחנו מתכופפים ומקווים ששום דבר לא יפגע בנו, שום חלק של הטנק. אבל אנחנו צריכים להישאר שם וצריך לשמור על החברים שלנו בעצם. שאנשים שלילה לפני זה ראית ושיחקת איתם, ועכשיו צריך לשמור שהחיזבאללה לא יחטוף אותם. Israeli soldiers had learned they must protect the bodies of their fallen comrades. בסביבות 3 בצהריים נכנסו לפה קציני העיר והודיעו שאודי נהדר. ביקשו ממני שניתן DNA כדי לזהות את החיילים ההרוגים, לבדוק שאודי לא בין ההרוגים. הבנתי שאם רוצים DNA יש סיכוי שאודי לא בין החיילים החיים או החטופים. הלכתי לארון לבחור בגדים שחורים כי חששתי שיש לנו הלוויה. The people that are threatening Israel here in the Middle East and threaten the West and the U.S. in particular are the people who believe in radical Islam. People like Mahmoud Ahmadinejad, people like Hamas and Khaled Mashal, who say very clearly that they want Islam to one day dominate the world. And they're using Qassam rockets in Sderot, they're using Katyusha rockets up on the northern border, and they'll use weapons of mass destruction and nuclear weapons if they can get them. And so this is a very real threat that we all need to take very, very seriously. Hezbollah wants to bring about the destruction of the state of Israel. By the way, they say so very openly. I mean, you have
rallies and tens of thousands stand in the squares and in the streets and shout death to Israel. When you speak about Hezbollah, you speak about Iran. If Iran is serious about changing the world, not just the Middle East, the world. I was a nervous wreck. My father was in town, he had to get some things, and I was so scared because all I could think about was, what if my father was hit? It took about an hour for my father to finally get back to us, to the bomb shelter where we were. And I'm telling you, that was probably the longest hour of my entire life. ב-11 בלילה בערך אמרו לי שאודי לא בין החיילים ההרוגים, כולם זוהו, והוא בין החיילים החטופים. באותו רגע שאמרו שהוא חטוף, בעצם התחיל המסע שלנו. המסע הארוך שהוא נמשך, מסע של החזרה שלהם הביתה. טוש הצרי היקר. הבשורה המרה תפסה אותי כשההורים שלך בדרום אפריקה, גדי בהודו, ואבא שלי ואחי בקנדה. תוך יומיים התאחדה כל המשפחה המצומצמת מכל קצוות העולם לבית של ההורים שלך. הבית מיד התמלא בבני משפחה והרבה חברים טובים. הכלב כאן איתי, והחתולות אצל סבתא מרים. הוא מתגעגע אליך מאוד. אנחנו פועלים כל הזמן סביב השעון כדי להחזיר אותך אלינו כמה שיותר מהר. קריאת ממך המלחמה התחילה בשבילי ביום חמישי. יום חמישי שנפל הטיל בנהריה, פה כמה בניינים לידינו, הבית שלנו ממש רעד. התקשרתי לשלומי מן הסתם, ואמרתי לו שיש נפילות פה בנהריה. אז הוא אמר לי, אל תדאגי, רק אל תצאי מהממ"ד, תישארו בחדר ויהיה בסדר. אני התאפקתי לא לבכות ליד הילדות והכל, ונסעתי להורים שלי. אתה נוסע ברחוב, קודם כל שיצאתי החוצה לאוטו, אז אתה רואה ממש כמו בסרט, כולם יורדים, מוניות, צעקות, יורדים עם תיקים, וממש כמו במלחמה, שבחיים לא חוויתי את זה קודם. My parents had decided that we're going to leave before anything gets worse. So we got on the road. I looked out the window and there was a car in front of us in flames, and it had been hit by a Katyusha rocket. And all I could think about was, imagine if we hadn't gone to the dining room to eat. Just those like 5, maybe 6 minutes that took, our car could have been the one in flames. And that's all I could think about as we were running. All we cared about was getting out of there. לא יכולתי להביא את הבן הגדול שלי איתי אליי הביתה, כי כל הגזרה כבר מופצצת. הבן שלי שם, ואני יודעת מה הולך להיות שם. אני יודעת ששם הולך להיות יותר מפחיד ממפחיד, כי גם החוויות שאני חוויתי במלחמת שלג בתור ילדה בקריית שמונה, אני לא הייתי בבית באותו רגע שקיבלנו פגיעה ישירה במלחמת שלג, אבל אמא שלי כן הייתה. ולחשוב שהבן שלי באותו בית ובאותה סיטואציה, זה מביא אותך למצב שאת כאילו, את בוכה. במקביל יש לך גם כן אזעקות וירידות ונפילות של מטחים. I was watching what was going on in Israel in the news. I saw the beginning of the war. My wife and I are very strong supporters of Israel. We're not Jewish and we don't have any family there, but we are very strong supporters. So we were very concerned.